ברוכים הבאים ותודה שהצטרפתם אלינו. לשיחה הקרובה קראנו עובדים בזמן קורונה, חישוב מסלול מחדש. אנחנו בזמן הקרוב נדבר על מה זה אומר לעבוד בקורונה, מה זה אומר להיות HR בזמן קורונה, איך מתאימים תוך כדי תנועת מה שקורה. אני אינבל אורפז ונמצא איתנו נעמי פרקש, סמנכלית HR העולמית של טאבולה. ונעמי, בואי נתחיל ככה, ישר נקפוץ למים. בואי, אני אחזיר את הגלגל אחורה ל-15 במרץ, רגע לפני הסגר הראשון, הרגע הזה ששינה את החיים שלנו. אם היה משהו אחד שהייתי יכולה לעשות אחרת, מה זה היה? אני חושבת שהייתי תופסת יותר מהר את זה שזה איתנו לאורך זמן. אבל לפחות בהתחלה, אני חושבת שחלק מהתחושה הייתה שאוקיי, נשימה ארוכה, נעבור את זה, זה לא הולך להפוך את העולם בצורה שזה הולך להפוך, ואם הייתי יכולה רטרואקטיבית לחשוב על זה יותר זמן, היינו במקום אחר מבחינת המחקר והידע של איפה אנחנו עומדים לגבי זה, הייתי שמחה להיות שם. אבל זה מין משהו כזה בהבנה שזה, המחשבה הראשונה זה מין אירוע קצר טווח, שתוך כדי הבנתם שבעצם הוא רואה שהוא נוכח והוא ארוך טווח? אז הדבר הראשון, לי יש ספציפית נטייה נורא חזקה לאופטימיות, אז כל הזמן היה לי מין... שהיא תכונה חשובה בסך הכל. אז, ואני חושבת שהיא בגדול יותר טוב מרע, אבל בנקודה הזאת זה היה כאילו, אוקיי, נעבור את זה. כשאת זה לא היה מאוד ברור מה, ולא היה ברור עד כמה זה ישנה את העולם אחריו. זאת אומרת, כמה, מה זה הפוסט-קורונה או ה-new normal, הלך ונעשה יותר בגדיל ככל שהתקופת ביניים הזאת היא הולכת ומתארכת, היא בעצם לא הסתיימה. אז אני חושבת שזה המקום שבו מלכתחילה לא היה לי מושג שאנחנו נהיה בואכה 2021 ואנחנו נהיה בתוך זה. בואי רגע לפני שאנחנו ככה צוללות פנימה, ספרי לנו קצת על טאבולה שנכיר אתכם ונביא. כלומר, נכון שמכירים את טאבולה ותהיה לנו קצת ככה מספרים, עובדות שנכיר. מעטים הדברים שאני אוהבת לדבר עליהם יותר מאשר על טאבולה. אז טאבולה, חברה באונליין מדיה, בעצם יש לנו פלטפורמה שמייצרת המלצות על תוכן, עושה בלנס בין סופליי לדמנד, מנתחת המון המון דאטה כדי לייצר לאנשים מפגש עם תוכן שיכול לעניין אותם ושהם לא ידעו, הם לא חיפשו אותו והתוכן מונגש אליהם. חברה בתנופת צמיחה, טפו-טפו, כבר כמה שנים בצורה די קונסיסטנטית, קצת פחות מ-1,400 איש גלובלית, 530 מתוכם בארץ. איפה עוד אתם מפוזרים ככה שנבין בכלל את הפיזור? כי בעצם אנחנו הולכים לדבר על איך העולם השתנה והארגון הופך לארגון שעובד מהבית, אבל בעצם כחברת הייטק גם קודם הייתם כנראה גלובליים וחלק מהתהליכים היו לכם מוכרים. נכון, אנחנו היינו, אנחנו עדיין ב-18 משרדים ברחבי העולם. בגדול המשרדים היותר גדולים שלנו נמצאים בניו יורק, לונדון, בנקוק והודו. יש לנו משרד גדול גם ב-LA, יש עוד כמה מקומות בעולם. היינו חברה, ועדיין בתפיסה שלנו, חברה של אנשים שעובדים ביחד. זאת אומרת, למרות שתמיד הייתה גמישות מבחינת האינדיבידואל בימים מסוימים וכן הלאה, הרבה מאוד מההוויה הארגונית שלנו הייתה אנשים שעובדים ביחד. שזה גם פיזית ביחד. שזה פיזית ביחד. במשרד. שחלק מהקטע הוא משרדים מאוד מגניבים ומטבחים, מטבחים הרבה מאוד אוכל ופינות קפה שאתה תופס אנשים והמון המון בנוי על מערכות יחסים א-פורמליות. לא בגלל שאתם בצוות ביחד, אלא בגלל שאתם מחבבים אחד את השני. וזה שינוי תפיסתי מאוד רציני שהיינו צריכים לעשות ועדיין צריכים לעשות אותו. אז בואו נתחיל. כל הארגונים בלית ברירה, או בחלק אולי זה היה להם נחמד, ולחלק פחות עברו תהליכים בחצי שנה, או קצת יותר שוב בתהליך הזה. בואי נעשה ככה לחשוב, מה הפתיע אותך, או מה חידש לך בנושא של ניהול עובדים, ניהול אנשים בתקופה הזאת? אז אני חושבת שאחד הדברים היפים בהתחלה, אני לא אגיד בדיוק אם זה מפתיע, שוב, כי יש לי נטייה לאופטימיות, אבל אני חושבת שהחוזק הפנימי של אנשים היה מאוד מרשים. והוא גם היה בעולם הזה של משאבי האנוש ובעולם של הפרודוקטיביות פוסט או בתקופה המשונה הזאת, הרבה מאוד מהדברים נשענו על מערכות יחסים שנבנו בין אנשים ביחד, אבל סך הכל היה, ושוב אני מדברת אולי פה קצת יותר על טבולאים מאשר על חברות אחרות, אבל היה המון נכונות להבין, לתת זמן להתארגנות מחדש, להבין מה צריך לעשות עכשיו ביחד כדי להצליח, להבין שעכשיו ננסה כל מיני דברים וחלקם לא יהיו מוצלחים, וצריך להציף ביחד רעיונות ולחשוב ביחד על פתרונות ולא רק... סוג של ניהול תוך כדי תנועה באמת. בדיוק, ולא, אני לא חושבת שאנשים ציפו, אולי בגלל הקיצוניות של השינוי הזה, הם לא ציפו שמישהו ידע מה עושים. זאת אומרת שיש לכם פתרון ואתם לא רוצים לעשות אותו כי כסף, כי זמן, כי לא אכפת לכם אנשים. אלא היה המון
רצון טוב ונכונות להשקיע ולהתגמש ולחשוב מחדש. אז איך באמת זה, אבל לא הייתנו לזה כמה דוגמאות להרגיש, זה התהליך ביחד עם העובדים, או איך עשיתם את השינויים, הרי זה בדיוק הנקודה, האמת, שאין פלייבוק. נכנסנו לעולם שאין בו פלייבוק וצריך לכתוב את זה, ואומנם באמת היו ארגונים בעולם לפני זה שהם היו ארגונים שהם היו לגמרי בעבודה מרחוק, וארגונים שהם לחלוטין, אני יודעת שאצלכם ממש הייתה כמעט גישה של נגד עבודה מהבית, ופתאום נהיה מין, כולם היו 100% מהבית, אחרי זה אולי לאיזו תקופת ביניים היה מודל כזה היברידי של גם וגם, עכשיו שוב סגר, חזרנו לעבודה, אנחנו מבינים כבר שלפחות לכרגע צריכים להיות מאוד נזילים, מה, תני לנו לך דוגמאות, שבאמת, אז איך עשיתם את זה? איך כתבתם את הפלייבוק? איך למדתם תוך כדי? אז אני חושבת שיש פה כמה דברים. דבר ראשון, בסופו של דבר, ופה חברות חיו חיים אחרים מאוד, יש את המערכת היחסים שבנית כבר עם העובדים שלך. וטבולה, למשל, באמת, כמו שאמרתי קודם, אנחנו השתדלנו לייצר סיטואציה שאנשים רוצים לבוא לעבודה. לא רצינו שאנשים ירצו לעבוד מהבית. תמיד הייתה גמישות אצלנו, תמיד האנשים היו יכולים להישאר בבית כדי לעשות סידורים, כי הם צריכים להתרכז באיזה פרויקט, אבל זה בא לידי ביטוי הרצון שלנו בזה שהעבודה תהיה, א', בזה שלא פתחנו משרדים של סטנדלון. אנשים לא, גם כשהתרחבנו גלובלית, אף פעם לא היה לנו משרד שזה בן אדם אחד שעובד מהבית וכל שאר ה... תמיד פתחנו משרד שבאים אליו ופיזית. דבר שני, בנינו כל מיני בנפיטס שקשורים בלהגיע למשרד. החל מאיך משתמשים בטנביס בישראל וכלה באיך נראים המטבחים או חללים שאתה יכול פשוט לשבת בהם ולרבוץ במשרדים אחרים. אבל המון נשען על מערכת היחסים שכבר בנית עם העובדים שלך. אני אעצור אותך רגע פה, ואולי את יכולה לפתוח לנו סוגריים של למה בכלל הייתה הגישה הזאת? כמו כשבניתם מדיניות שהיא כל כך מוכוונת לעבודה מהמשרד, מה היתרונות שראיתם בזה, או מאיפה הגיעה אולי התנגדות לעבודה מהבית? זה לא בא במקום של התנגדות לעבודה מהבית, זה בא להבין מה היתרון היחסי שלנו. והאנשים שאנחנו מביאים לתוך טבולה, אולי להגיד שאני לא אובייקטיבית, הם אנשים כיפים, הם אנשים חכמים מאוד, הם אנשים תקשורתיים מאוד, ולהביא אותם ביחד יוצא לך יותר מסכום חלקיו. ביצירתיות, בהצפת בעיות, בבנייה של מחויבות הדדית. והרבה פעמים מערכות יחסים נבנות אחרת כשהם פנים מול פנים. כשחוץ מזה שאתה מדבר על עבודה, קובע עם מישהו ומגיע בתקווה בזמן, ואם לא באיחור עם התנצלות, אז בקרוב, 5 דקות לפני כשנכנסים ומסיים שיחת טלפון ומדברים על הילדים או החתולים או הקפה, נבנים המון קשרים כאלה, א-פורמליים קטנים, שאחר כך הארגון מרוויח מהם המון. ואנחנו התעסקנו בזה בצורה מאוד אקטיבית כל הזמן, גם כאשר הייתה הגעה מלאה למשרד, ומשרדים גדלו, ופתאום טבולה, הנה, טבולה ישראל, 530 איש, איך אתה גורם לזה להרגיש כמו ארגון יותר קטן, כדי שתוכל להרוויח עדיין מההרגשה הזאת, שאם יש לך מה להגיד, רוצים לשמוע אותך, כי אתה לא אחד מיני מאות. וכשיש לך שאלה, יש לך את מי לשאול, כי אין ארגון, אין קבוצה בתוך החברה שכולם זרים לך. ועשינו דברים אקטיביים, בנינו בנפיט שנועדו לעשות את כל החיבורים הקטנים הפורמליים האלה, בשביל שמתוך ההבנה העסקית מאוד, שאנחנו נרוויח מזה, כשיש לנו עכשיו בעיה מוצרית, ויש איש פייננס שחושב שאת הולכת להיות בו אחר כך בעיה בלחייב את הלקוח, הוא יגיד את זה אם יש לו קהל, אם הוא יכול להגיד את זה, הוא מכיר מישהו מהפרודקט, וזה לא פעם ראשונה שיש לו שיחה, והוא יודע שהוא יכול לתפוס מישהו 5 דקות לפני או 5 דקות אחרי, והוא יודע שאם הוא יגיד משהו, והסתבר שזה נורא טיפשי, זה בסדר. כי אין פה מחיר, אתה צריך להיות צודק כל הזמן, וזה לא הרושם הראשוני שאתה יוצר. אז מתוך המקומות האלה אני חושבת, ואני חושבת שגם אנחנו תופסים, את היתרון היחסי שהביא את טבולה לאן שהיא. העובדה שיצרנו איזשהו flow של דיאלוג שרץ כל הזמן, בין לבלים ארגוניים, בין קבוצות ארגוניות וכן הלאה. וזה הרבה יותר קל לעשות פנים על פנים. אז אנחנו תכף נחזור לשאלה מעניינת שעולה מהדברים שאת אומרת, שהיא בעצם איך מפצים על הדברים האלה. שכלומר, אמנם יש גם יתרונות לעבודה מהבית ולמעבר והדברים שקרו, אבל ברור שגם מאבדים דברים בדרך, אז תכף נדבר על איך מפצים, על היצירתיות, על השיתופי פעולה הפורמליים בין כל מיני בעלי תפקידים. אבל בואו נחזור גם לשאלה שהתחלנו איתה, שהיא איך עוד את הפלייבוק הזה באמת תוך כדי תנועה? אני מתחילת לנו כזה כל מיני דוגמאות לתהליכים או דברים שלמדתם תוך כדי, הזזה של אנשים, אולי כל מיני הצעות שעלו, איך הדברים האלה נראו בעצם בשטח?
אז יש פה כמה דברים. אני חושבת שהעיקרי בהם הוא שאנחנו התייחסנו לחצי שנה הראשונה של הקורונה, בעצם עד סוף השנה הזאת, אנחנו מתייחסים בזה במידה רבה לנסות ולבדוק. לבדוק מה עובד, לבדוק מה עובד בקונטקסט מסוים, לאנשים מסוימים, איפה במקומות שקל לנו יותר, איפה אנחנו נופלים, מה הדברים שהם משתבשים מיידית, ומה הדברים שבהתחלה נראה שהכל בסדר, אבל לאורך זמן הם נשחקים, הם נעשים יותר קשים ויותר מורכבים. והמנטליות הזאת של ננסה ונבדוק תוך כדי, היא גם אנחנו מרוויחים ממשהו שהיה קיים אצלנו כל הזמן. זאת אומרת, המקום שבו טבולה הרבה פעמים מתוארת בתור data-driven, data-driven זה אומר שאנחנו מסתכלים לראות שדברים עובדים תוך כדי. אנחנו מחכים שפרויקט יסיים בשביל להגיד, עשינו מעולה, קיבלנו את ההחלטה הנכונה, איזה גאונים אנחנו, או אלוהים ישמור, איזה דבר נורא זה, לתוך כדי מנסים ובודקים. וזה מה שאנחנו עושים גם עכשיו. זאת אומרת, אנחנו נותנים בגדול הרבה חופש למנהלים וגם לעובדים להגיד, זה עובד לי, זה לא עובד לי. הצוות הזה מאוד גמיש בשעות, הצוות ההוא יותר מתכנס לשעות מסוימות. ומתוך זה אנחנו מנסים להבין, שוב, מה עובד. מתוך מטרה לייצר פלייבוק מתישהו. זאת אומרת, לייצר פלייבוק לא במונח של הנה החוקים מעכשיו תתנהגו ככה, אלא הנה הבעיות שהסיטואציה הזאת שמה אותנו בהם, הנה הצעה לפתרונות. זאת אומרת, אם יש לכם רעיונות אחרים, לכל אז בואי תנו לך כמה דוגמאות קונקרטיות, ננסה ככה לרדת לשטח וללמוד כמה מקרים בודדים. אז החל מזה שאנחנו, מהר מאוד זוהה העניין, שאנשים פשוט מתגעגעים לאנשים אחרים. אז לתת כל מיני דרכים לפגוש אותם. החל מי, ובגלל שאנחנו עובדים גלובלית, היו לנו גם, גם צוותים גלובליים שלא חשוב איך צובבת, זה לא ייפגשו עכשיו, כי טיסות אין, וגם צוותים שנמצאים במדינות ירוקות יותר, מדינות שרחוקות מהירוק, כרחוק ישראל היום. למשל. ישראל אפילו לא הכי גרוע. אם כי כשאתה בסגר, אתה בסגר. אין לך דרך לחבר בין האנשים. אז סביב זה, זאת אומרת, החל מלקבוע שעה מסוימת שבה כולם עולים עם שתייה או פיצה או רקע זום מסוים ועושים שיח סביב הדמות הקרטון האהובה עליך כשהיית ילד, וכלה כשאפשר מפגשים לתת לתקציבים ופשוט לאפשר לאנשים להיפגש ולעשות משהו שהוא קצת מקליל וקצת מזכיר להם את האישיות של האנשים שעד עכשיו הם ראו את הגובה שלהם. היו הרבה בדיחות על גובה מחדש כשאנשים נפגשו. וזה היה כיוון אחד. כיוון אחר היה להבין מה האתגרים שיש לאנשים בסביבות עבודה שהם יצרו לעצמם בבית. אחר היה סביב שעות העבודה, זאת אומרת, יש הרבה מאוד דיבור על זה שהעבודה והבית דיממו אחד לתוך השני, אין יום ואין לילה. ויש כאלה שחייבים את זה כי הם הורים לילדים צעירים, וכשהילדים בלמידה מרחוק או בלא למידה מרחוק, הם מושבתים, הם מושבתים, הם רוצים לא להיות מושבתים. הגדרתם איזשהו שעות עבודה, איך נראה יום עבודה, לא. כולם מתחברים ב, לא יודעת, ב-9, מסיימים ב-5, לא. וככה נראה היום. לא. אנחנו, לפה, יש לזה טוב ויש לזה רע, לא הגדרנו, נתנו לצוותים להתמודד, זאת אומרת, עם כלים, ולהגיד להם, אנחנו בסופו של דבר לא מודדים לכם שעות עבודה, אף פעם לא מדדנו שעות עבודה, זה גם לא נדיר, כאילו, זה לא שיח חדש. אם יש בעיה, תרימו את היד, צוותי ה-HR נכנסו בצורה מאוד עמוקה פנימה. אין ספק שזה שינה מאוד מהותית את צורת העבודה שהצוות שלי היה צריך לעשות וסוג האתגרים שהצוות שלי היה צריך להתמודד איתם. גם זה אפשר תכף לדבר. אבל ההתחלה הייתה בעיקר בלתת מקום לתגידו לנו מה הבעיות, כי כולנו בזה ביחד. אז מה את הדברים שאלו? מה היה הכי כואב לעובדים או הדברים שהכי הפריעו להם בתקופה הזו? ואגב, אולי זה גם משתנה, כי אנחנו באמת התחלנו עם איזשהו אירוע שכזה פתאום עם אחד העולם השתנה. וחשבנו שזה אוטוטו נגמר, ואז לקח זמן, אנחנו עכשיו מסתכלות על זה, את אומרת כזה, אנחנו מסתכלים עד סוף 2020. במרץ לא הסתכלנו על סוף 2020, חשבנו שזה אירוע קצר, הוא נגמר, ואחרי זה נחזור לאיזושהי שגרה, והייתה איזושהי נקודה באמצע ששם התחלנו להבין, אוקיי, זה כאילו הנורמליות החדש. אז מה באמת הדברים שעלו מהשטח? אז באמת כמו שאמרת, זה משתנה. זאת אומרת, בהתחלה, עלו מעט מאוד בעיות. אנשים ראו שהם אפקטיביים, ה-good will שהם היו בשמחה, שיתפו אחד את השני, ראו, אז אפשר את זה שהצוותים עבדו בצורה כזו או אחרת, בהגמשה כזו או אחרת, לפי הנגזרת של הרכב של הצוות. ובהתחלה באמת גם הרבה ארגונים דיווחו על פרודוקטיביות שעולה וכדומה, כי ההתחלה הייתה יחסית, היה קצת יותר חשש למה זה אומר לביזנס, האם אני צריך עכשיו לדאוג לעבודה שלי, היו הרבה עסקים מסביב שסבלו מאוד, העובדים שלנו לא חיים בבועה, יש להם בני משפחה שעובדים בתעשיית התיירות, ויש להם חברים שהם עצמאיים וכדומה, אז זה מייצר את החשש הזה, ואני חושבת שיכול שגם מייצר מוטיבציה יחסית להגיד, אוקיי, אני אדאג שאני אעשה מה שאני יכול כדי לוודא שהחברה שבה אני עובדת,
תהיה במצב טוב. הדבר הבא שהתחיל זה געגועים לאנשים. זה הגעגועים לאינטראקציה, וגעגועים קצת לצאת מהבית, לא להיות כל הזמן, ולאט לאט שחיקה. זאת אומרת, העניין הזה של אין סוף לשעות, אין שעה שלא לגיטימי, שמישהו שלח לך מייל. שתך אגב, יש מאוד הבדל בין זה, יש הבדל מאוד גדול בין זה שמישהו שלח לך מייל, לבין שאתה צריך לענות עליו באותו אבל רגע. אבל מה ההבדל בין זה לבין העולם שלפני הקורונה? ואני גם מאתגרת מה שאת אומרת, ואני אגיד, אתם חברת הייטק, מראש מראה לכם צוות, אני בטוחה שישב גם פה וגם בניו יורק וגם בהודו. כלומר, הצוותים היו רגילים להתנהל מרחוק ובלי להיפגש, היו רגילים ששולחים מיילים גם בשעות לא שעות. זה בעצם דברים שהם לא באמת הופעות חדשות. נכון, אני חושבת שבמידה רבה מה שהשתנה זה תפיסה פסיכולוגית. זאת אומרת, אם יש לך היום, וזה גם קצת מדבר עם למה קודם היה לנו משרדים, אוקיי? לדעתי יש משהו פסיכולוגית חשוב בזה שאתה קם בבוקר, הולך לאיזשהו מקום, עושה בו דברים, חוזר חזרה, יש לך זמן. זאת המסגרת ליום. בדיוק. אז המסגרת הזאת היא גם אפשרה לך להחליט קצת אם אתה, זה השעות שבהם אני זמין, אני עונה למיילים, אני עושה מה שצריך, ולפעמים ארוכות השעות, לפעמים קצרות, לפעמים מגדיר לעצמך שאתה תעבוד קצת מהבית כי קבעת פגישה, אבל משהו בהגדרה הזאת היא מאוד השתבש כשכל היום שלך בבית. אז את צודקת, אנחנו יכולים להגיד לאנשים שום דבר לא השתנה, אבל התנהגותית השתנה, אז אני חייבת להתמודד עם הבעיה, ולא יעזור לי להיות צודקת ולהגיד להם, מה, גם קודם היה לכם שלחו לכם מייל ב-11 בלילה, ואז לא הרגשתם מחויבות לענות, מה קרה? אני חייבת להתמודד עם זה שהם מרגישים שחוקים. עכשיו, כבר הזכרת את נושא ההורים, יש כאן באמת כמה קבוצות של אוכלוסיות בקרב העובדים, שאולי שווה להעיר עליהם זרקור, למשל, כל מה שקשור נגיד לתעסוקה של נשים בהייטק, אנחנו יודעים, ובכלל נשים בשוק העבודה, אנחנו יודעים שנשים מצד אחת היו רוב מי שיצאו לחל"ת, שאצלכם אני מניחה שזה לא היה המצב, אבל באמת רוב תעשיית השירותים, מי שעובדים בקניונים, הרבה מההוראה, אז חבר'ה שם את היו, אנחנו יודעים שנשים בכלל במשק הם היו נפגעות עיקריות. בסופו של דבר, ברגע שעברו לעבודה מהבית, בטח בכל התקופות שהילדים היו בבית, הילדים, בכל זאת הנטל היה בעיקר על האימהות, ויש נתונים שמראים באמת שאנחנו הולכים איזשהו צעד אחורה. אתם הרגשתם את זה איכשהו בקרב העובדות שלכם? אז דבר ראשון, כן. הרגשנו את זה לא רק בקרב העובדות, אבל אין ספק שזה השפיע על אנשים יותר מאשר על גברים. פה נכנס גם חלוקה, במשבר הנוכחי, נכנס גם חלוקה של מה הבן זוג עושה. בני או בנות זוג שהם היו חיוניים, העומס נפל על הצד השני, והיו לנו בני זוג, היו לנו עובדי טבולה שבנות הזוג שלהם היו חיוניים, היו חיוניות. אבל שוב, אם אני רגע הולכת על משפחה ששני בני הזוג לא חיוניים, אין ספק שהעול נופל בצורה. שזה הגדרה איומה אגב, כי גם קבלת הייטק את חיונית וחשובה. כן, יש משהו מאוד על זה. לא, זה אפילו יצא יותר מצחיק בטבולה, כי כמפעל הייטק שצומח וגדל וכדומה, אנחנו מוגדרים כחיוניים, ויכולים היינו למשל להיות פתוחים בסגר. העובדים לא חיוניים. איך טבולה חיונית והעובדים לא חיוניים? זה הגדרה שנשמעה קצת מעליבה, אבל בסופו של דבר עדיף להיות בה, כי אז יש לך הרבה יותר שליטה והרבה יותר גמישות בחיים שלך, כשאתה מוגדר כלא חיוני. המורכבות פה היא גם שבעצם זה מכניס אותנו לדינמיקה שהיא, כי ההגדרה היא לא העסק שלנו, כן? אנחנו לא מתערבים לאנשים בבית מי עושה את הכביסה, ואנחנו לא נגיד לעובדת, זה לא פייר שאת עושה הכל, בבקשה, תגידי לבעלך שטבולה אומרת שהוא צריך לעשות יותר. ומצד שני, עוד פעם... בכלל כ-HR את מודעת למי עושה את הכביסה בבית? זה פתאום נהיה מין סוגיה, כן? עכשיו יותר. זה עולה כי מתוך זה שאתה מדבר עם אנשים ואתה שומע את המצוקות, ולמשל, אני יכולה לדבר בצורה הרבה יותר אינטליגנטית על למידה מרחוק של ילדים כיתות ילדים כיתות נמוכות, למרות שהילדים שלי היו בכיתות האלה, כי שמעתי אנשים שעוברים בידיים, מחזיקים כיתה א'. אז אנחנו, דרך החוויות שלהם, לומדים ממה אנחנו צריכים להתמודד. ושוב פה, באמת יש איזשהו אלמנט מורכב של קשה לי מאוד לטפל בדברים, או לתת פתרונות לדברים שהם לא תלויים בנו. אבל מאוד משפיעים על העובדים. ומאוד משפיעים על העובדים ועל העובדות שלנו. למשל, כל מיני דברים שקשורים להגמשה, של מסגרות העבודה, של שעות העבודה וכדומה, אני יכולה להציע, אבל מה זה אומר? איך זה בא לידי ביטוי? זה כל משק בית יקבל את ההחלטה בפני עצמו. ואני אוסיף עוד משהו, באמת, כדי לא לעשות חטא גם לאוכלוסיות אחרות, אין ספק שהורים והורים לילדים צעירים בעיקר היו צריכים לעבור עכשיו טירונות מאוד מאוד לא פשוטה, גם בלי סוף לקצה שלה, על אחת כמה וכמה אם גם יש להם בן או בת זוג שהם מוגדרים חיוניים. אבל היו עוד סוגים של מצוקות, עובדים שגרים לבד. זה המון לבדיות. חבר'ה עם שותפים. יש, כשאתה בוחר שותף, אתה לא בונה על 24/7. בכלל לא.
אז גם שם היו מצוקות, וחלק מהעניין היה לפעמים לתת, להגיד להם, זה בסדר, תקטר. גם לך, גם אותך אפשר לשמוע, עם הבעיה שלך עכשיו זה בדידות, ולא ילדים שצריכים להכין להם גם צהריים וגם לעזור להם שיעורים בגיאוגרפיה. אגב, זה המרמור שעלה באמת בחלק מחברות הטק, בפייסבוק ואחרות, שאמרו, נותנים מענה להורים, לא נותנים מענה לרווקים או לכאלה שמת חיים בגפם, וזה סוג אחר של מגדרים. ויש פה גם מורכבות נוספת, בגלל שזה גם זה יכול ליצור חיכוך בין שני האוכלוסיות האלה, בגלל שההורים, הגמישות שלהם מתבטאת, בתנו לי לעבוד מוקדם, תנו לי לעבוד מאוחר. האחרים אומרים, למה אני צריך לעבוד מאוחר? כאילו, אני יכולה לתת את השעות בשעות הנוחות והמקובלות. למה אני צריך עכשיו לעלות לשיחות ב-11 בלילה? וחלק מהחוך... וצריך לזכור שגם את מערכות היחסים שאנחנו מצ'קמקים עכשיו, אנחנו נצטרך לחיות איתם למנצח. אם הרווקים וההורים ירגישו שאני שמה אותם אחד מול השני, שזה דינמיקה שאולי הייתה קיימת במידה מסוימת קודם, אבל פתאום זה לגמרי מפני השטח. כלומר, גם אם מישהו היה יוצא, לא יודעת, פעמיים, שלוש בשבוע, מוקדם, יוצא את הילדים, זה עדיין לא המצב של עכשיו, באמת, שהפערים הרבה יותר גדולים. אני חושבת שקודם זה היה כמעט, לא נגיד בלתי, אבל זה היה מאוד נקודתי. זאת אומרת, רוב האנשים, במיוחד בחברות שהן גמישות ושומרות, כל עוד העבודה נעשית, לא אכפת לי באיזה שעה אתה בא ושעה אתה הולך. הכוח שדברים קורים, אז מעט, היו פה ושם חיכוכים, ואולי פה ושם בעיות עם ישיבות שנוח לעשות בשעות כאלה, או בטח עם הצוותים הגלובליים, שרק למצוא שעה שהיא סבירה לכולם, היא מאוד מאוד מאתגרת. אבל זה לא הרגיש כאילו אתה עושה אחד על חשבון השני בצורה כל כך חד משמעית. עכשיו, אם את שואלת מה הפתרון? אין מסל, אין פתרון, עדיין. חלק מהעניין הוא הלגיטימיות של השיחה. תגידו שקשה לכם, תעזרו לנו לחשוב ביחד על פתרונות. ואיך מתקשרים את זה לעובדים? כי הייתם איתם איזשהם שיחות או פורומים שאומרים, כאילו, עכשיו זה הזמן להציף, לקטר? כן, אנחנו בגדול, אנחנו חברה די ברברנית. תמיד היה לנו מה שנקרא all hands, שבו עולים כולם על שיחות, ועולים כולם על אותה שיחת זום, והנהלה מדברת על איך היה ומה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים, ושואלים אותם שאלות פתוחות. הגדלנו מאוד את התדירות של זה, הוספנו פה הרבה מאוד עבודה של המנהלים, של הצוות שלי, של כל מי שיכול להציף ולעודד אנשים להגיד, תגידו מה מקשה עליכם. שוב, אנחנו מרוויחים מזה שתמיד היה דיאלוג הזה, אז זה לא שאנשים מופתעים מזה, או אומרים, שנייה, אני לא יודע, אולי אני אגיד משהו וישתמשו בזה נגדי. הם ראו, יש לנו טרק רקורד של אתה יכול להגיד ושום דבר לא קורה, כשאתה אומר, אני לא יכול לעבוד הרבה שעות, אתה לא צריך לפחד שאחר כך יפגוש אותך בריוויו ויגידו, אתה לא יכול לעבוד הרבה שעות. אז זה אפשר לנו לשמוע את הדברים. אני חושבת שאנחנו עדיין בתקופה שבה המודעות היא חשובה, והלגיטימציה לקושי היא גם חשובה, ותוך כדי זה ייבנו פתרונות, וכנראה גם יהיו פתרונות גמישים שמשתנים כל הזמן. בואי נדבר, באמת נגענו בזה קצת מקודם, על איך השתנה בעצם התפקיד של ה-HR? איך את חווה את זה? איך את רואה את זה גם מעצמך, גם מול הצוות שלך? אז היו כמה שינויים. החל משינוי מאוד דרמטי שלמשל צוות הגיוס שלנו עבר, מכיוון שבהתחלה של הקורונה, כשעשינו עוד התארגנות מחדש, והיה ברור שאנחנו לתקופה מסוימת מפסיקים לגייס, היה שם חשש מאוד גדול. מה עושים בעצם אנשים? מפטרים, לא מפטרים? אנחנו היה לנו, אני לא אגיד ברור, כי אנחנו, הייתה שיחה כזאת, אבל אנחנו, היה לנו מחויבות מאוד גדולה מבחינתנו לאנשים בתוך טבולה, וגם התפקידים שהשתנו בצורה מאוד קיצונית, כמו הגיוס, אבל לא רק, גם הפקידות קבלה ומנהלות המשרד, ואלה שאחרים על אירועים בשיווק, פתאום התפקיד שלהם נעלם. אז עשינו מה שנקרא re-deployment, שזה להשתמש בכישורים שלהם בתוך צוותים אחרים. ככה גם אנשים מרגישים שהם מביאים ערך, ולא סתם מחכים בצד שאו שיגמר לארגון הסבלנות, או שמתישהו התפקיד יחזור. שזה אפרופו מה שדיברנו על העובדים החיוניים, זה בעצם גם בתוך החברה שאת עובדת בה להרגיש חיונית ברגע הזה. זה נכון, ויש לזה הרבה מאוד חשיבות, אני חושבת. עם זאת, לא איבדנו את קשר העין עם העובדה שזה לא התפקיד שהם בחרו לעצמם. זאת אומרת, גם המטרה הייתה כל הזמן לחזור, וגם האמונה הייתה כל הזמן שנחזור למשהו שיאפשר לאנשים לעבוד בתפקיד שהם בחרו, ושבו הם רוצים להתקדם, ובו הם רוצים להצטיין. אבל זו הייתה דרך אחת שבה אנחנו ועדיין מי שעשו לנו את ה-redeployment עדיין בתפקיד. תפקידים החדשים או שכבר חזרו לתפקידים? בצוות שלי כולם כבר חזרו, זאת אומרת כל צוותי הגיוס כבר חזרו לעבודה מלאה פלוס אפילו. יש פה ושם עוד, למשל, חבר'ה שהיו אחריות על פקידות קבלה או שוב על אירועים, שעשינו re-deployment שחלקם נעשים קבועים, זאת אומרת הם פשוט תפקיד חדש ומוצלח, וחלקם כאשר נחזור למשרדים בצורה יותר מלאה אז יחזרו לתפקידים שלהם. זה יהיה דיאלוג, כי אנחנו לא נכריח אף אחד לחזור לתפקיד אם הוא יתאהב בתפקיד החדש שלו. זה דווקא יכול להיות טוויסט מעניין בעלילה. ויש לנו כבר כאלה, זאת אומרת, יש כבר אחת לפחות, אמנם לא בארץ, אבל אחת
התאהבה בתפקיד החדש ועוברת אליו. מה היא עושה עכשיו? היא בצוות המחירות בארצות הברית. זאת אומרת, היא הייתה מנהלת המשרד של המשרד בלוס אנג'לס, ועכשיו עברה לצוות המחירות. עשתה עבודה מצוינת. יש דרך אגב, אחת מהמגייסות שלי, האמת ששתיים מהמגייסות שלי, הצוות רצה להשאיר, אני אמרתי, תחזירו, כאילו, מה? אז יש כל מיני דברים שיוצאים מתוך זה. אז, אבל גם עכשיו, כשהם חוזרים לעבודת גיוס, אז עבודת הגיוס משתנה, כי צריך להבין עכשיו, זאת אומרת, המטרה של הגיוס היא לנבא הצלחה בקונטקסט. הקונטקסט השתנה. אז איך עושים אדפטציות לתהליך הגיוס כדי גם לנהל אותו מרחוק, אבל גם להבין אם הבן אדם הזה יצליח להתחיל תפקיד שהוא כמעט כולו מרחוק, שבלי החיבורים הראשונים, ולחיות בסביבה שהיא כל כך מרובת שינויים. יש גישורים שונים שאתם עכשיו מחפשים אצל עובדים? כלומר, עובדים שבאמת בהכרח כנראה צריכים לדעת לעבוד מרחוק, או לעשות את האונבורדינג לחברה מרחוק? אז עוד לא זיהינו כישורים ספציפיים שהם מאוד שונים. אנחנו כן גם קודם הסתכלנו על דברים כמו גמישות והתמודדות עם שינויים וכדומה, אז אין ספק שזה נעשה פוקוס גדול יותר. ואנחנו מחפשים להבין מה הדברים החדשים שאנחנו צריכים להיות מסוגלים לדבר עליהם בצורה יותר לעומק, כשאנחנו מדברים על מועמדים. צוות הביזנס פרטנרס שלי, ה-HR, שהן תומכות בצוותים, העבודה שלהם הייתה קודם לחיות בתוך הצוות, לחיות עם המצב רוח שלהם. וזה נראה אחרת לגמרי כשאת מסתובבת במסדרונות ואת יושבת איתם בארוחת צהריים, וכשאת צריכה לקבוע איתם שיחת זום. למרות שאת יכולה להצטרף לשיחות צוותיות ולהשקיף שם מהצד. זה לא אותו דבר. המון המון מהעבודה שלהם היה להכיר את הפרצוף הבייסיק, ואז לראות, אוקיי, נראה מבסוט, נראית מבועסת, ומתוך זה להתחיל שיחות. אני מאוד מאמינה שאחד הדברים הכי חשובים ש-HR יכול לעשות בשביל ארגון זה לפתור בעיות כשהן קטנות. וכדי לזהות בעיות שהן קטנות צריך להיות שם. מאוד מאוד קשה לעשות את זה בזום. אז העבודה השתנתה. להגיד איזשהו פריימוורק ספציפי של איך היא השתנתה, עוד אין לי. זה בהתהוות. אבל אנחנו מנסים למצוא את הדרך הנכונה לאתר את הדברים האלה במרחוק, ומתפללים ליום שנגיע להייבריד. אז באמת ככה, רגע לפני שאנחנו מסכמות, ספרי לנו ככה במשפט, באמת שמסתכלים לשנת עבודה הקרובה, ותכף כזה סוגרים אוטוטו, 2020 נגמרת, איזה שינויים ביחס לדברים שהייתם עושים בעבר, עשיתם לקראת השנה הבאה? אנחנו בונים, אנחנו מנסים לייצר איזשהו מודל עבודה שהוא היברידי. אנחנו עוד לא לגמרי יודעים להגיד מתי נגיע אליו. כשהתחלנו לתכנן אותו, אמרנו נתחיל אותו בראשון בינואר 2021. כרגע נראה שאנחנו לא נתחיל אותו בראשון בינואר 2021, בגלל שרוב המדינות עוד לא יחזרו למשהו שהוא מאפשר אותו. אבל אנחנו כן אומרים, ביום שאחרי איש כזה, אנחנו רואים את ה-value שאנשים וצוותים והארגון יכולים לקבל מעבודה מהבית, ולכן אנחנו לא נחזור ל-100% מהאנשים במשרד כל הזמן. זה בשורה מעניינת. הייתם בסוג של נגד זה, או מאוד כזה הייתה אידיאולוגיה שלמה, ועכשיו ועכשיו אנחנו צריכים לחשוב, כי אנחנו חושבים שאנחנו יכולים עדיין להרוויח הרבה מאוד את הקשרים האלה, גם מהגעה חלקית, מה שקודם אמרנו מצריכה הגעה, ואנחנו גם חושבים שאנחנו חייבים לחיות בקונטקסט. זאת אומרת, אפילו אם אנחנו נגיד לא היינו רואים שום value בעבודה מהבית, ארגונים אחרים יציעו את זה, אם אנחנו לא רוצים לאבד טלנט, אנחנו לכל הפחות צריכים להציע להם את האפשרות לגמישות. ולכן אין לנו ספק שאנחנו נעצב חוויה כזאת. אנחנו עובדים, עד לא מזמן עבדתי על זה בלחץ, כי אני צריכה להגיע לראשון עם תוכנית. עכשיו קצת תשתחרר הלחץ, כי יש לי יותר זמן לבנות אותה, אבל אנחנו נרצה להבין איך נכון לעשות את זה, מה הכמות הנכונה של הימים, איזה צוותים חשוב לוודא שהם נפגשים, למרות שאפקטיבית זה לא קריטי שהם יעבדו ביחד, אבל כדי לאפשר את הבנייה הזאת, כדי שאנשי פרודקט יוכלו לדבר על כספים ואנשי כספים יוכלו לדבר על פרודקט. שלום, טוב, אז נשארו פה הרבה שאלות פתוחות לשיחה הבאה, ולשנה הבאה, וכמה שיבואו אחריה. תודה רבה, נעמי פרקש, סמנכ"לית משאבי אנוש גלובלי בטאבולה. תודה רבה לכם בבית, ואנחנו נמשיך ללמוד את הנושאים האלה, לכתוב את הפלייבוק.